האם זה נכון לומר על גרים ושבו בנים לגבולם? הרי לא היו בגבול כדי לשוב. איפה הוא חימנס? זה וחימנס, טרדוציון, איפה הוא? אף אחד לא יודע פה ספרדית? מלא ספרדים ולא יודעים ספרדית. זה בושה. לא, מי יודע פה ספרדית? לא נורא, יש גם אשכנזים ולא יודעים לדבר אשכנזי. שאלתי, שב, האם על גר צריך לומר ושבו בנים לגבולם? מאיזה גבול הוא חזר? כן, כי שרו ושבו בנים לגבולם. האם גר זה שייך שבו בנים לגבולם? כי הרי שבו בנים זה הוא היה בפנים, הוא יצא והוא חזר, והרי הוא לא היה בפנים. תשובה, כן היה בפנים, כמו שכתוב בגמרא שבת קמ, שהגרים לא היו בהר סיני, אבל נשמותיהם היו בהר סיני. כמו שכתוב את אשר ישנו פה היום ואינו פה היום, גם נמצא בהר סיני. יוצא שגר זה נשמה יהודיה, אבל היא הייתה, היא נולדה בגוף של גוי. ואז לא צריך לגייר את הנשמה, אלא רק צריך לגייר את הגוף. משל, למה הדבר דומה? פעם מישהו אמר, אני צריך לתת הרצאה לחילונים להסביר מה זה גיור. אז תן לי משל. אמרתי לו, זה כמו צנחן שצנח על קקטוס, אז אותו דבר, הנשמה צנחה בגוף של גוי. הוא אמר לי, אני צנחן, ופעם צנחתי על קקטוס. אמרתי, עכשיו אתה רואה איך הכל מן השמיים. אבל רוב עם ישראל, רוב המין האנושי, הם לא צנחנים ולא צומחים על קקטוס. גר צדק זה לא מהלך של רבים, זה מהלך של יחידים יוצא דופן. כמו שתלמידי חכמים זה לא כולם, זה יחידים. כך אומרים בתפילה על הצדיקים ועל החסידים
וזקני שארית עמך בית ישראל, שזה תלמידי חכמים, ועל פליטת בית סופריהם, שזה גם תלמידי חכמים, ועל גרי הצדק. ובסוף כתוב עלינו. כלומר, גרי הצדק נכנסים בקבוצה של צדיקים, חסידים, זקנים ופליטת בית סופריהם. הם בקבוצה הזאת. ספרות הגיורת המפורסמת הראשונה והגדולה כמובן זה רות. אז רות אמרה כך בפרק א' פסוק תת זין. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך, אל תתחנני לפניי לעוזבך, לשוב מאחרייך. כי אין אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין. עמך עמי, ואלוקייך אלוקי. באשר תמותי אמות. ושם יקבר. כה יעשה השם לי, וכה יוסיף. כי המוות יפריד ביני וביניך. כלומר, זה חיבור שרק המוות מפריד. זה חיבור עמוק. אז יש על יש שיר על המילים האלה של דוב שורין. ביקשתי ממנו שיבוא לשיר פה, הוא אמר, הוא נוסע למירון. הוא לא יודע שפה, ירושלים, קרוב להר הבית, זה יותר ממירון. אבל בנס, הייתה לי הקלטה. איפה ההקלטה?
טוב.